אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוק. קרני שמון, בשבילי זה הבית. בשבילי איכות, בריאות ואנשים בקושי. חג עצמאות שמח. בשבילי זה חינוך טוב. בשבילי זה סדר וניקיון. בשבילי זה הווי, זה חברים. בשבילי זה הפנינה של המדינה. בשבילי זה מקום שכיף לגדל בו ילדים. קרני שומרון זה חינוך, תרבות ויהדות. בשבילי זה העבר, ההווה ובעיקר העתיד. קרני שומרון, בשבילי זה הבית! תושבים יקרים, שלום רב. אנחנו עומדים פה בגבעת הדגל. המקום שהוגדר בשיא גינס כדגל הגדול ביותר במדינת ישראל. מאחורינו כל קרני שומרון, שזו הנקודה היחידה שאפשר לראות באמת את הגודל המופלא שלנו. אני שמח לראות פה איתנו בקהל גם את המשפחות החדשות, שאנחנו מארחים אותן, שאנחנו רוצים לראות אותן חלק מאיתנו. ובעזרת השם, עד סוף השנה נראה את כל ה-550 יחידות מכורות, וכך קרני שומרון תעמוד על בערך 12,000 תושבים ותהפוך לאחת הערים הגדולות ביותר פה בשומרון. אני רוצה לאחל לכולנו שתהיה לנו חג שמח, שיהיו לנו רק דברים טובים, ושנראה באמת את כולנו כמשפחה אחת גדולה ומאושרת, שחיה ביחד, כסמל הכי חזק שלנו שנקרא משפחה כאן. ישנם ימים ללא מרגוע במלוא אמצע לי נחמה